דמו לכם את המוות. דמו לכם לא כלום. ואז דמו עוד פחות. דמו חושך מוחלט, ואז דמו חשוך עוד יותר. דמו את מה שאינכם יכולים לדמות. דמו כל מה שהכרתם, את הנשים, הגשם, הלחמניות, השמש, והוסיפו להם את התואר לא. לא גשם, לא שמש, לא לחמניות, לא נשים. דמו את כל זה, ומחקו גם את הדמיון. כי נגמרים הצורות, הצלילים, התחושות, ואל תפחדו, נמחק גם הפחד. נגמרות גם המילים, גם מילות השלילה. נמחקת המילה לא, נמחקת המילה אין, גם העינות איננה, והלא כלום מוכפל. לא תוכלו לשוות בנפשכם עד שתגיעו, וכשתגיעו לא תוכלו עוד לשוות.